רמלה, אללה מתל אביב ודר אמסלה שים לי את המוזיקה, יאללה כולם רוקדים את האישי כי דנה אל תדבר איתי בקודים תעשה כמו נהגת שודים צלת עלי לסטורי איצ'י כי דנה סרט עודי הבמה עולה כאן ושם בסימפוני נשרפים אז עכשיו תפעילו את הפלש עוד רגע כולם רוקדים את האיצ'י כי דנה איצ'י כי דנה שורים שורים למסטר ביט כמו קארי חפפל בסים פיקנטי נדבק כמו מסטיק נכנס לראש ולא יוצא אנבי זה השם אם אתה לא מתרשם כנראה אתה יושב ילד אתה כששם רציתי שלא נושם כאן 2020 זה אתה שמתיישב הבמה כאן, what? צ'יקי דנאי, צ'יקי דנאו, כולם זזים עם הבא